די פעם ראשונה שאני אדבר בפרהסת כזאת על הדברים שלי. מרשים, כל העבודה שאתם עושים כאן באמת מרגש, הפתיחות והחיפוש והרצון להשתנות ולדעת וללמוד כל הזמן, זה באמת דבר מרכזי. הרצון, עכשיו שומעים? הרצון לדעת, ללמוד, להשתפר, כל הזמן זה דבר מרכזי ביותנו בני אדם. וזה באמת משהו שבאתי היום לדבר איתכם. מה שאני רוצה לדבר איתכם היום זה עלינו. מי הוא אדם, מה הוא אדם, מי אנחנו. ולא באתי עם מצגות, באתי לדבר מלב אל לב ומתודעה אל תודעה. כי מבחינתי הבנה עמוקה למהו אדם זה הדבר המרכזי שצריך להנחות אותנו בעבודה שלנו, בדרך שלנו, גם ביותנו בני אדם ובוודאי ביותנו אנשים שפוגשים מי שמתמודד עם מצבים קשים בחיים. ואני אתחיל דווקא מסיפור אישי קצת. סיפור אישי שהוא מבחינה מסוימת ככה, אני אתחיל איתו כי הוא עיצב, אני חושב במידה רבה, את מי שאני כאדם ואת מי שאני כמטפל. ואתם תבינו לבד מהלך ההרצאה איך דברים קשורים. לפני 33 שנה בערך. טוב, צריך להתגבר רגע. אשתי ואני ישבנו במחלקת ילדים בבית חולים השרון, ושם ישבו, אני בסדר, שם ישבו בת שלי גלי, תודה, ישבו איתנו שני רופאים, וחצי שנה קודם לכן אמרה הרופאה שככה עשתה חיפושים לדעת מה יש לשיר, דוקטור שפירה גסטרואנטולוגית, היא אמרה לנו, טוב, בדקתי, אין לבן שלכם את המחלה שנקרא ילידי סינדרום. אז חצי שנה מאוחר יותר ישבנו גם יחד עם נוירולוג, והם שניהם בישרו לנו, סורי, זאת המחלה, יש לכם בן עם פמיליה דיסאוטונומיה, מחלה גנטית, תורשתית, מחלה של מערכת העצבים האוטונומית, שבה כל המערכת האוטונומית בעצם לא מבוססת כמו שצריך, לחץ דם, דופק, כל הרפלקסים, מנגנון הבליעה, מערכת העיכול, הליכה, הכל לא מבוסס כמו שצריך. גם מערכת התחושתית, אין תחושת כאב וחום וטמפרטורה. ותוחלת החיים היא עד גיל העשרה, וגם אין פגיעה קוגניטיבית במחלה הזאת, ואתם צריכים, אם ככה תלכו עם הילד לבריכה, להשתדל שהוא לא יצלול, כי אין לו ויסות של כמות החמצן ועלול להתעלף במים וכו'. וזהו, שלחו אותנו הביתה. זה היה גיל שנה, יום הולדת שנה של שיר. נטה נכנסה אשתי לחדר ככה ביום ההולדת, חגגנו לו, שרנו, והיא הלכה לבכות קצת, והתחיל המסע שלנו שהפך גם למתנה. אני יכול להגיד שמבחינתי זה השפיע במובן כמובן של חיפוש והבנה יותר עמוקה של מה הם החיים, מי אנחנו, מה זה להיות בן אדם.
בתחילת שנות לימודה הייתי סטודנט בשנה שנייה, כשקיבלנו את ההודעה הזאת, ממש לא חשבתי על פסיכיאטריה. להפך, היו אומרים לפסיכיאטר, הייתי עושה אחורה פנה, רץ לכיוון השני של הכביש. אבל עם השנים ועם החיפוש הזה של הבנה עמוקה יותר של מהו אדם, מהי בריאות, מהם החיים ומהם החיים הפנימיים שלנו, אז אפילו העזתי פעם ראשונה ללכת לטיפול. התירוץ שלי היה שיש לי בן שחולה בדיסטונומיה, אז כמובן חיים קשים, אני צריך להעיז ללכת לטיפול. אני שוואלה, ספורטיבי, אדם מוכשר, לומד רפואה, מה פתאום שאני אלך לטיפול, אני רופא. בסדר, למדתי שם גם להכיר דרך הסיפור הזה, ככה שיר באמת הפך למורה, מורה לחיים בשבילי. כי ההתמודדות עם מחלה שיש בה אי ודאות, שאתה לא יודע מה יהיה ברגע הבא, קודם כל אתה לא יודע כמה הוא יחיה. שנית, אתה לא יודע מה יהיה ברגע הבא, כי יהיה התקף בחילות, יהיה התקף הקאות, יהיה התקף גדול, יהיה רק בחילות שצריך להתגבר עליהן, תהיה דלקת ריאות, יש הרבה בעיות בליעה, אז יוצר דלקות ריאה, יש מערכת העיכול לא עובדת כמו שצריך, אז יש המון ריפלוקסים, אז ריפלוקס זה גם נכנסים להתקף שאי אפשר לטפל בו, אלא להרדים את הילד לאיזה 24, אולי יותר שעות, תלוי בחוזק ההתקף. אז חיים מלאים באי ודאות. ומה אתם חושבים היה הגורם הפנימי, החזק שנולד כאיזשהו מענה לזה שבעצם לקחו לך את ה... יציבות בחיים, את המקום שאתה סומך שמשהו ברגע הבא יהיה ברור, יהיה רגיל. אז אחד הדברים החזקים שהתהוו מהדבר הזה, זה היכולת להודות על רגע טוב שהיה. בתנאים של אי ודאות כאלה, הדבר האחד הבולטים שליווה אותנו לאורך החיים זה להגיד, וואלה, תודה, היה רגע טוב, היה יום טוב, היה איזו חוויה טובה, והוודאות של הטוב שהיה נתנה איזושהי תמיכה יציבה לשאת את האי-וודאות כאלמנט. עכשיו, זה הדגיש את האי-וודאות שבעצם אנחנו כולנו חיים בה. אנחנו כולנו חיים באיזושהי אי-וודאות. מצד שני, אנחנו חיים תמיד בדבר והיפוכו. אין אי ודאות בלי ודאות, ואין ודאות בלי אי ודאות. אי אפשר לדעת את האחד בלי לדעת השני, כמו שאי אפשר לדעת טוב בלי רע, חושך, אור בלי חושך. אנחנו חייבים את זה, זה חלק מהתודעה שלנו, נדבר על זה טיפה אחרי כן. אז מה שפגשתי בדרך, זה גם משהו שקשור בככה גם נטה, היא הציגה לי באיזשהו שלב את התפיסה האנתרופוסופית שהיא סמינר הקיבוצים נתקלה באיזו הרצאה, וכמו שאתם יודעים, אנתרופוסופיה זה אחד הדברים שאני אוהב ועושה כבר הרבה שנים, ונתחיל משהו עם זה. שטיינר, הכל בסדר, תודה. אגיד לכם משהו על בכי וכאב, נדבר על הכאב ועל משמעותו אחרי כן, אבל לבכות זה אחד הדברים הכי בריאים שאנחנו יכולים לעשות. המקום של הדמעות זה המקום שבו תמיד יש לי את התמונה שכש אנחנו בוכים, אז אנחנו לא רק משחררים את עצמנו, אנחנו גם משקים את עצמנו, כמו שהגשם משקה את האדמה באיזשהו מובן. כי המקום של כאב הוא מקום מאוד מאוד יקר. כואב לנו על דברים שהם חשובים.
משהו לא חשוב ולא כך כואב. אז דווקא בתוך הכאבים יש את הדברים הכי חשובים והכי יקרים לנו הרבה פעמים. אז הכאב שומר עלינו ומוביל אותנו למקומות ממש ממש חשובים. נתחיל עם, לשטיינר יש הרבה מנטרות, יש מנטרה אחת שאני אוהב, אני לא אצטט את כולה, אלא חלק ממנה, בתור פתיח, זה הולך ככה. הו אדם, הכר את עצמך, כך מצטלצל דבר היקום, אותו תשמע בנפש, בחוזקת נפש, אותו תרגיש בעוצמת רוח. מי הוא הדובר בעוצמת יקום כזו? מי הוא הדובר בפנימיות לב כזו? עוצמת יקום ופנימיות לב, מה שיש סביבנו ומה שאנחנו, שבאנו ממנו. אמרו לכם פעם שאתם עוסקים, מה שעושים כאן, עוסקים בטכנולוגיה עתידית. הייטק האמיתי הוא כאן. למרות שבאת המוסקורות והפרסטיג'ה, זה ממש לא זה. אבל כשרונית דיברה על עתיד, עתיד של אוכלוסיות, של, אפשר להגיד של העולם אפילו, אז זה קשור בהבנה הזאת של מי אנחנו כבני אדם, של הפנימיות שלנו. אז כן, כל מי שיושב כאן, אם כי הוא בחר בזה, אם כי הוא, אין לו ברירה, הוא מתמודד עם קושי, נמצא לא פחות ולא יותר בקדמה של ההתפתחות האנושית. אז אם לא אמרו לכם את זה, זה אחד הדברים שצריך וחשוב לדעת. כי מי אנחנו, בזה תלוי העולם אם אנחנו נדע מי אנחנו, כי הגענו לשלב באנושות של יכולות טכנולוגיות מטורפות ויכולת הרס מטורפת, ואם אנחנו לא נתעשת ונדע להתחבר וליצור שיתופי פעולה כמו שאמרתם, כמו שצריך, אז אנחנו לא נגיע למקומות ממש ממש קשים. לכן היכולת להבין מי אנחנו היא אחד הדברים הכי משמעותיים שיכולים להיות לנו. אז אם אנחנו מבינים את זה, שאנחנו בפרונט של ההתפתחות האנושית, להבין את זה זה להבין משהו מאוד מאוד עמוק על האדם, על חיי האדם, על העולם. וזה מוביל אותי לשאלה הבאה. נסתכל רגע על הייטק, אוקיי, זה דימוי טוב. המחשב, עולם המחשבים, החוכמת המחשבים. יש לנו למחשב את החומרה, נכון? הבסיס של המחשב זה הפיזי, הוא חומרה. ויש לנו את התוכנה. התוכנה היא קוד. זה שני עולמות שונים שיכולים לבוא לידי ביטוי רק אחד עם השני. תוכנה שאין לה את החומרה להתבטא בתוכה, היא נשארת בגדר רעיון. היא עולם בפני עצמו, זה לא אותו עולם, זה אנשים שונים מפתחים את המרחבים האלה. עכשיו גם אנחנו, נסתכל על עצמנו, על הגוף שלנו, אחת התודות שלי שלמדתי רפואה, זה פשוט מדהים לראות לא את המחלות, קודם כל את המדהימות של החומרה הזאת, של הגוף הזה שקיבלנו, שבתוכו יכולה להתגשם ולהיבנות ולחיות תוכנה מדהימה שהיא הנפש שלנו. והתוכנה הזאת שהיא הנפש שלנו, ממה היא מורכבת? מכל מה שאנחנו חושבים ומרגישים ורוצים וחשים, כל הדברים שספגנו פנימה, זאת הנפש שלנו. וזה מוביל לשאלה נורא נורא חשובה, שעוברת הרבה פעמים מתחת לרדאר של כולנו.
מי אחראי על המחשבות שלי, על הרגשות שלי, על הרצונות שלי? מי אחראי על זה? מישהו מכם שיושב כאן הוא אחראי על מה שאני חושב או מרגיש או רוצה או חש או עושה? לא. מי אחראי על זה? התשובה היא אני. בכל העולם, בכל העולם, המילה הקטנה הזאת היא באה לסמן משהו שמהווה את מי שאנחנו. אבל פה בדיוק הסוד הגלוי והנסתר הזה, מי אני? כי אני גם הגוף, החומרה המופלאה הזאת, ואני גם הנפש וכל מה שאני מרגיש וחושב, ואני גם, אני גם המנהל והיוצר של הדבר הזה. כי אם לא אני המנהל של המחשבות, הרגשות והרצונות שלי, אז מה זה אומר? זה אומר שאו שאני מנוהל מבפנים על ידי הטראומות שלי, הדברים שספגתי בילדות, רגש מסוים, מחשבה מסוימת שמשתלטת, זה ינהל אותי מבפנים, חלקית, לפעמים בעוצמה גדולה יותר, או אני אהיה מנוהל מבחוץ, אני אהיה קל להשפעה. יש פה סוד מאוד גדול, שאיפשהו כולנו, אני חושב, חיים בעולם, שהמקום הנסתר הזה, של אני, המנהל והיוצר, מאפשר לנו כאנושות, ומאפשר למי שכוחני יותר, טיפה יותר אולי אינטליגנטי וחכם, לשלוט ולהשפיע ולהסיט. בסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים על העולם, ישויות אינטליגנטיות מדהימות, שחיות בתוך חומרה מדהימה, עם נפש מדהימה, חיות בעולם שבו מה אנחנו עושים הרבה? אדם יכול להרוג אדם אחר. אדם יכול להשפיל אדם אחר. אפשר להגיד שבמובנים האלה, בתוך טבע מופלא, אנחנו, בגלל החופש שלנו התודעתי שקיבלנו, שתכף נדבר עליו, אנחנו חיים חיים לא הגיוניים. כולנו בעולם חיים חיים לא הגיוניים. אני הרבה פעמים אוהב להסתכל על זה מהכיוון שבו בעצם החיים הנורמליים, אנחנו, מי שמסתדר עם המציאות הלא נורמלית הזאת, בעצם הוא לא נורמלי. כי אנחנו חיים במציאות מטורפת של מחשבות שווא, שהאדם אחר, אני צריך להרוג אותו. אני צריך להשפיל אותו. אני לא אכבד אותו. אז החשיבות של ההבנה, אני לא יכול להוריד את החשיבות של ההבנה של המקום הזה, של האני, המנהל והיוצר. זה מימד בפני עצמו. אנחנו יודעים שכל ארגון טוב, כשיש מנהל טוב שמשתפר, שלומד, שנותן כיוון, יש לנו אחת כאן, הארגון הזה הולך ועובד טוב ויכול להגיע למקומות טובים. אם אין לנו את המנהל הטוב הזה שעובד ומשתפר, וזאת עבודה נונסטופ, אז אתה יודע, זה לא יעבוד כמו שצריך. וזה נכון, וזה מתחיל איתי כאן אני. איך אני יכול לנהל וליצור אותי? איך אני אחראי על כל מה שאני עושה, נוהג, אומר, מרגיש, וזה אתגר מטורף. אבל גם מדהים, ראוי ומופלא. שאני רוצה להגיד משהו על לקלוט את המקום הזה, שהוא חומק מתחת לרדאר, כי אני הזה, המנהל, אנחנו לא רואים אותו בעין.
היה איש נחמד לפני 400 שנה שישב מתחת לעץ, ראה תפוח נופל, קוראים לו ניוטון, והוא קלט רעיון. הוא אמר, וואי, יש פה כוח משיכה. היום אנחנו יכולים להגיד לו, מה אתה אומר? באמת? לא ידענו. אבל היו מוחות חכמים עד ניוטון, כן? היו משה והיו חכמי מצרים ופרס ומי שאתם רוצים, הרבה מאוד אנשים חכמים. חיו לפניו. וזה היה מול העיניים, תמיד הכל נפל, נכון? אבל הוא קלט, אבל אף אחד לא רואה את כוח המשיכה בעיניים. הוא קלט את הרעיון הזה. פתאום הבריק במוחו המושג, התובנה, המושג. הוא קלט משהו שלא נראה לעין. שכל הזמן היה מול העיניים של אנשים, הרבה מאוד שנים. רק לא קלטו. אני חושב שהמקום ש... ציינתי אותו היום, כמקום בתוכנו הכוח שהוא האני המנהל והיוצר, הוא גם נסתר כזה. הוא גם נמצא כאן אצל כל אחד ואחת מכם, מאיתנו. וזה מתחיל לחיות בתוכי כשאני אומר, אני אחראי על מה שאני מרגיש. עכשיו, ישבתי לפני איזה חודשיים עם זוג, פעם ראשונה שזה קרה, הם קצת התעצבנו אחד על השני, שאלתי אותו, מי אחראי על מה שאתה מרגיש? אומר לי, היא. עכשיו, אני גם גיחכתי באותו רגע. כן, באמת, מה אתה אומר? יפה מאוד. איזה יופי, אתה מוכן שהיא תהיה אחראית על כל מה שאתה מרגיש וחושב, איזה יופי, נפלא. מכרת את חייך נשמתך. אז אנחנו מגחכים על זה, אבל זה נכון גם לגביי, אוקיי? גם שאני מדבר ויודע, זאת עבודה קשה. אני אחראי. אבל זה לא קל לאף אחד מאיתנו, כשהבן זוג שלו אומר לו, למה השארת את הצלחת על השולחן, למה לא שטפת את הכיור, למה ככה, למה אחרת, לא להגיב, כן, ואתמול אני לא לקחתי את זה לשם, וכאילו, וואלה, לא תיקנתי פה את הדברים, אני לא עושה שום דבר, מה קרה? להגיב מהמקום הזה, מהמקום האוטומטי שמגן, אמרת שיש איזו תוכנית של, איך זה נקרא, הגנה עצמית, כאילו, מנטלית. אז זה גם קיים בנו המקום הזה של האגו. אוקיי, האגו שלנו הוא קיים, הוא חלק מאיתנו. וחשוב כאן להבדיל רגע, אני אדבר על על המקום שבו בעצם מה זה מהווה, מה ההבדל בין אדם לחיה, אפשר להגיד, כי בעלי חיים יש להם נפש והם מגיבים לעולם ויש להם תקשורת אחד עם השני. אבל אין בעל חיים שיש לו את היכולת הזאת התודעתית שיש לנו להמשיג את העולם, לעמוד מול משהו, מול עץ או מול כל מציאות שהיא ולהגיד, רגע, איך זה בנוי? מה הקשר בין ה... מה זה... איך זה עומד על האדמה? לא, הוא מסתכל על העץ, טוב לי, לא טוב לי, אני... הוא מסוכן לי או לא מסוכן לי. זה המקום ההישרדותי. הנפש ההישרדותית, המקום ההישרדותי, הוא קיים גם אצל כל אחד מאיתנו. האגו הזה קיים גם אצל כל אחד מאיתנו. רק שיש לנו עוד משהו, עוד מרכיב, מרכיב שקשור למה שהאני הזה שלנו, המנהל והיוצר, מביא אל הנפש שלנו, וזה את היכולת לדעת, את היכולת להתבונן במשהו ולהיות מודע לדבר ולעצמי גם כן. לקלוט גם את זה שאני אני, להיות עם מקום של מודעות עצמית, זה המופלא שביותנו בני אדם, וזה מה שהאני שלנו, הנסתר הזה, מעניק לנו ומאפשר לנו לדעת דרכו דברים, להמשיג דברים, לחיות את עצמנו, להיות מודעים לעצמנו ולהבדיל את עצמנו מהסביבה גם בו זמנית, ולחקור את הסביבה בחוץ וגם את עצמנו מבפנים. זה יכולת מופלאה. אם אפשר להגיד שבמציאות שלנו יש התפתחות, אז בעצם אפשר להגיד שהחיים וכוחות החיים שבהתחלה הם מתבטאים בעולם הצמח, בזה שעומד צמח, קבל שמש, מים, מגדל את עצמו.
אוקיי? זה נפלא, פרחים מופלאים, פירות מופלאים, מזון, אבל הוא ככה. ועל הבסיס הזה, אחרי כן, החיים אפשרו גם לנפש להיות פנימה לבעלי חיים. אוקיי, שמגיבים לסביבה, נפש חיה, מה זה דרש מגוף החיים שיש להם? שיבנו שרירים ומערכת עצבים, שהם יוכלו לנוע ולהגיב ולקלוט ולהיות עם עולם פנימי. ראיתם פעם איך נוצר עובר? שני תאים שמתחילים להתהוות לידי כדור. ואחרי כן מה קורה עם הכדור הראשוני של 16 או 32 או יותר תאים? מתחיל תהליך שהרופאים קוראים לו אינווגינציה. משהו נוצר חלל פנימי. הכדור יוצר חלל פנימי שנסגר על עצמו. וזה מה שמאפשר על התפתחות של מערכת העצבים וכל האיברים הפנימיים, אוקיי? זה תהליך מדהים, זה כאילו משהו נכנס פנימה ויצר כאילו עולם פנימי. ושם מתהווה, להבדיל מהזרע שמנץ ישר ככה, שם מתהווה ההבדל הזה שהחיים מאפשרים לנפש להיות בתוכה, למערכת העצבים ובדרגה שלה. אבל מהו אדם? אדם הוא עוד מימד, הוא עוד מימד מרק להיות נפש ששורדת. אנחנו יכולים לקלוט, להבין, לדעת את עצמנו, כל אחד מאיתנו יודע את עצמו, לחשוב, לקרוא בשמות לדברים, להבין איך דבר קשור לדבר, לחקור אותו. אנחנו, זאת יכולת מדהימה. וזה מה שמאפשר לנו גם ליצור. אז יש לנו את האגו ואת הנפש ההישרדותית הזאת, כי אנחנו גם במובן הזה חיים, נפש חיה, ויש לנו גם את המימד המדהים של התודעה, של היכולת ללמוד ולדעת. והדבר הראשון בהקשר הזה, שיש לנו אחריות. כי כשאני אומר אחריות, זה אומר משהו, סמכות וכוח, שאני צריך לקבל אותו על עצמי, לראות אותו בעצמי. ואם אני לא אראה את המקום, אני לא אוכל גם לחזק אותו. אני לא אוכל לחזק את ה... אני אתנהל, אני אעשה טכניקות, אני אשלוט בטכניקות יותר טוב, אבל אני לא אקלוט את המהות. הנסתרת, את הכוח הנסתר. ואיך אפשר לקלוט אותו? באימון. אפשר לקלוט אותו באימון. אולי אנחנו נעשה פה רגע איזשהו תרגול קטן. שאתם, אני אגיד כאן גם כן עוד משהו. שום דבר ממה שאני אומר כאן הוא לא חדש. הכל כתוב בספרים. הכל נמצא, והכל גם נמצא אצלכם, אצל כל אחד ואחד מכם. העניין הוא לדעת, ללמוד, להכיר. דווקא המקומות והתרגולים של תשומת הלב, נגיד במיינדפולנס, או NLP, או כל מיני שיטות אחרות, אתה צריך לקלוט משהו שלא רואים אותו בעין, ויש לנו את היכולת הזאת. כל דבר שאנחנו כתודעה קולטים בסופו של דבר, ויודעים את עצמנו, אנחנו בעצם רואים מרחבים שהם נסתרים. אני רוצה להכניס כאן מילה מסוימת בהקשר הזה של מרחב נסתר. כי מרחב נסתר זה כוח. וכשאנחנו מדברים על כוח השפעה או שדה השפעה, שזה המימד הזה הנוסף, זה לא משהו שאנחנו נראה אותו בעין, אבל אנחנו יכולים לחוות אותו בתוך עצמנו. עוד תכף נתרגל משהו ונראה איך אפשר לחוות את זה גם כן. אבל זה אותו היכולת המיוחדת שמה שהאני מעניק לנפש שלנו, האני הזה הקטן שמודע לעצמו, ואני רוצה להכניס כאן מילה גסה, שהיא חסרה בלקסיקון שלנו, שמי שמכיר אותה בדרך כלל זה אנשי דת, או
אנשי בודהיזם למיניהם, והמילה הגסה הזאת נקראת רוח. כי אם אני רוצה להתייחס לכוח שעובד והוא לא הנפש, כוח שקיים ועובד, שאני יכול לעבוד איתו בתוך הנפש, אני אקח רגע את הדימוי עם אנשים מאמינים, אוקיי? כולם יודעים שצריך לעשות עבודת המידות. עבודת המידות, מי צריך לעשות אותה? מי זה החלק בי שאמור, שיש לו את הכוח, שכולנו קיבלנו אותו, לעשות את עבודת המידות? זה מקום בתוכי שקשור לעני הזה שמודע לעצמו, שהוא אחראי לנהל גם את כל מה שאני מרגיש וחושב ועושה. זה המקום. ואני לא אזהה אותו ולא ימשיג אותו, כי הוא לא נראה לעין, אין לי, לא כתוב, לא רואים אותו. אפשר רק להרגיש אותו, את ההשפעה שלו, היכולת שלו לבוא לידי ביטוי. זה אחד המקומות שאנחנו יכולים לעבוד עליהם, וזאת עבודה קשה, אבל מדהימה.